אבל אתה מאוד בגב את המצלמה. תשאלי, עזוב. אנחנו מפציצים אותם עכשיו. תשאלי, עזוב. מי צריך לצרוח עליו שהוא יעזוב כדור? זה החתולה הזה. זה ברור שזה לא אופשר, אתה רואה אותו מרים את המחבט למעלה. יאללה, בוא נתרום, מספיק עם השטויות שלי, יאללה. That is no man's land. Go, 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 go!
אינטואיטיבי. סוף, תן לי. פשטידות הגיעו. יאללה, מת פה אצלנו. שלי. לא. אמרת שלך! טעות הייתה פה, הלו. טעות, עכשיו טעות! אנחנו אבל לא יודעים, אנחנו אבנים, מה נעשה? במקרה זה חברות טובות של תמר, אבל... הנה, מה אתה אמר? אם לא משתפים אותי, למה חגגה לא עופר שאלה? כמה לדעת מאה? אני לא יודעת מי לבנות האלה. אני אפילו לא יודעת מי הבאה לך בדיור שיש שוב משהו, אז אמרו כן, נכון, יש. אני אומר, זה מזל, ברור, כן. הנה, ואני, שמעת? תקשיב, דן, עכשיו חתמו הסכם של המורה, כל מיני יש את השליטות, אז איך חתמו הסכם? מורה חדש. חדש, עכשיו הגיע מתחיל ל-8. מורה ותיק של 10 שנים? מגיע לשם. איך זה יכול להיות? זה הכל מזל. מורה חדש, תראה, שמונה להתחיל לבטא מורה זמן. בסדר, יפה מאוד. עד אחת שחצי, תראה, של 5 ימים בשבוע, זה מסגרת יפה. תתחיל. זה שאני לא יכול לעבוד עליו בצורה, אני זה לגמרי רפורמית. בקיצור, זה הכל עניין של מזל. עכשיו אמרו לו, מה, איך יכול להיות שמורה של 15 שנה? איך זה יכול להיות? לא, כאילו, אין אצלי הרבה כאלה דברים. זה היה בשביל כאילו להרגיע את הכל. יאללה, חבר'ה, תודה. ראשון אין לזה משהו, נכון? נגיד. ואז כאילו כבר ישר שריינו את האולם, בזמן שקטע עם איזה אפשר. האולם לא מפותל. מסודר, זה לא מסודר. זה לא מסודר. אני... יאללה, נתחיל? בואי
לגמרי. בזמן. יאללה, מה עם המחבט למאיה? איפה הוא ישיר למחבט שלה? הנה דגם, ניר נוסע שבוע הבא, הוא נקפה לי. לא יודע אם זה יהיה כל כך משתנה. אתה מבין, הוא נקלע. יואו, לימור, עד מה אתה מלך? ביולי אני אעשה לך חברות. לימור, אני ביולי עושה לך חברות שם. אה, כן? אבל המוקי רצתה. אני הכי לא רוצה את המוקי. יום שני, יום ראשון. מה היה ברדקת בביתה? הוא אומר לי ברדק?
אם הוא רוצה, הוא מוכן לקחת חלק בגידול ולהיות איתם ולחזור אותו מוקדם.
נכון, אבל זה לא 4K, אבל זה בסדר גמור. לא, אבל איך אתה מחבר אותה ל... לא, לא, אני שם אותה... אלי, בוא תתחיל אתה. כן.
מדליק אותו. אני ראיתי את זה. לא, אבל אל תזרק על האוטיזם, בלבל.
לא, זה כדי... Mate curve. לא יכול להיות. כן? חייב להיות זוגי. לא משנה. ישר בו אולי. נראה לי שהם... לא, אבל הם התחילו, אז זה יכול להיות. לא משנה. הם נכנסו למגרש עם 10 נקודות? שהם נכנסו. זה היה קלאסי. לחוץ, לא נחכות, 3-5. יופי! תן לה עדיין. אמן! זה אמור להיות...
לפינה סמאית. למה לא הכנסת להם מחשב? 3-6. הכנסתי, פשוט יש לי בעיה עם המעבד. 3-7. תתחילו להתעורר לפני שתקבלו כדורים יותר קשים. כן, קטן. 4-7. טוב. טוב, אמן. 5-7. שנייה, ניצחתם אבל. בקיצור, שני כדורים, יואב, שני כדורים, אתה עולה לבקן שלו, פעמיים. אוקיי? פעם... כן, אם אני אגיד לו. עוד 8 אתם סופרים ביניכם. כן, עכשיו מה שכחתי להגיד, מי שבהגנה ריטל, וישר לבוא קדימה לריבה. לא להישאר מאחורה. עכשיו מהבקן לבקן שלו. ספור את 8, כן? צדיחה לא טוב, לא, עוד שלי. הגנה זה כוח מתפרץ עם הרגליים, אין פה יותר מדי מה לחשוב, להגיב מהר עם הגוף. באמת עם הגוף.
הייתי רוצה אוכל לא עובר. גם אני. לא, שניכם לא סופרים, אז זה קצת מאתגר. אין לי מושג. אוקיי, בסדר? שלם. לא, נכון, טעות שלי. כן, כן. וואה, קטן מאוד היה. טוב. תרים את היד, כדור נמוך, תרים את היד. אאוט אאוט, תוכלו להרים. תוכלו להרים. סורי. בראשון. בום. אוקיי. עוד לא, אתם סופרים? שאתם לא סופרים. שתיים קדימה קצת, יואב, רגל ימין. רגל ימין, כנף. כמה זה שם לי? עכשיו נגיד, היה הייתה פה, סיים יד ימין להוריד עוד. טוב! שניכם מעט. אוקיי, עכשיו דן נגד אמיר, יואב נגד שמגי, מחליפים דוגות. כדור עלייה. רגע, סיימתם או לא? לא. לא רוצים לסיים את זה, אה? הבנתי אתכם. אוקיי. עכשיו, דן, בוא תשחק מול אמיר. כדור עלייה מהאוויר. זאת אומרת, אתה מתחיל מהשלושת ומקבל, עולה מהאוויר או בוולי או בפורן, מה שאתה רוצה. אותו דבר, אבל כדור עלייה מהאוויר. כדרייב. אוי! הבקן, כן? הבקן. חוזר, חוזר. אאוט, אאוט, אאוט. לא להגביע! פשוט תיכנס לזה. בראשון אסור להגביע. עוד אחד, עוד אחד. הוא.
של רגל סכת הספורט. כן, לא זז. אאוט. קצת קשה. גם לא, ירדת טוב עכשיו עם הגוף. כן, נכון. אוקיי, איך שאתה? תתלבש. כן. רגע, כדורים. אתם רואים רשת, זה רק לרדת עם הגוף. אתה יודע, אין פה יותר מדי. עוד אחד, עוד אחד, יפה. טוב. איי, כמעט. קח עוד אחד, קח עוד אחד. Давим куда? Ага-ага.
תראו כבר, יא אללה איתכם. שתיים, שתיים, איך? אני ישן אני. למה אני ישן? תורניר בלאט היום שקן. אתה סופר? אתה סופר? איזה מזל היה. רק לסגור עד הסוף ולצמר. מה, 5-7? בואו נגמור את הסל על סרבים. אנחנו עדיין ממשיכים בחיתות, בסדר? לא רק חיתות.
עד היום. לא, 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 טוב, אוקיי, למה אתה יותר מתנות? ברור. איי, איי, איי. עד שתיים. קיבלנו אותם, היה פה... לא היה עוד משהו לקח? בסדר, ממשיכים. לא, ברור שממשיכים. איי, איי, שתיים לקול. יש ארבע. טס! שש. אוקיי, כן. אאוט. כן? אתה, לא, לא, לא. 7-5. אוקיי. אה, 6-6. 6-7. שמונה, 6. יום של כדור. אחת, יאי, יאי, יאי. טוב, יואב. היי, שתיים אחת. טוב.
3. ארבע, מאץ' פוינט. יואב, בוא תעבור, אמיר בוא. אסור לשאול. מהר, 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 6 דקות. 3, 2, 1, יצא לנו דרך. 1. שמונה שלוש להם. תשע, יפה אמיר. כן, תשע ארבע. וואו, יופי. עשר, יאללה, קדימה. וואו, עשר חמש. Dan. Die Fans. Ja. Dan, אתה חייב לחזור. 3, לא להמשיך את הריצה. 3-3. כן, קטן. 3-4, מאץ' פוינט. אוקיי, ואחרון. יואב, בוא תעבור, דן בוא. יש לנו 3 דקות. כשמסיטים אותך החוצה, טוב לא, אתה כאילו צובד וממשיך עוד כמה צעדים לרוץ, אז אתה לא מפיק אותך. יאללה, עד 10. 1. 2-1. יופי. 3.
סורי. ארבע. פוש! ארבע אחד. יאללה, בוא נאסוף. בוא נשבור כתוב. שם גאה לך איזה תגיד של אותה. טוב, מההתחלה נשבור כתוב. אבל עכשיו... אני אעשה. תגיד כמה מילים, המאמן. כמה מילים המאמן. איך אתה מסכם את האימון? אני אומר 80%. אני חושב שזה המאמן הגביר הכי טוב שהיה עד היום. כן. תני רגע לסדר את הבלורית. פברואר 2018. לא, אנחנו מוכנים לתחרות זוגות. כן. מה יהיה בתחרות זוגות? תן פירוט. יהיה בגדול אש, אחת גדולה, ולא להצחיק. ואיפה זה יהיה? או, זה סימן שאלה, אנחנו עוד לא סגורים על זה. כן. אבל פרטים... אז אתה אומר להתחיל למצוא פרטנרים לזוגות. פרטנרים או פרטנריות. אה, נכון, נכון, אולי אני אשחק עם ה... לא צריך ל... אשחק עם, איך קוראים לה? 8200. איך קוראים לה? שירלי. שירלי, אני לא אשחק עם שירלי. הוא לא מבין את זה. כן. לא יודע, אני צריך להתכונן לפני זה, עכשיו מה להגיד. לא יוצא לי ככה בשלף. בקר, ישר. בולי, כן? ממש על הצד. לא רק לתת את הכדור פה, ואז לתת גם את הבולי מפינה לפינה. וזה אני אתן לכם את הבולי קצת יותר חלש. אני אשאר אותו דבר. אמיר, ראשון לפה. תתערב, וולי פורן, בקן, ליין, והנחתה. בוא תעשה שני תורות כי לא היית מקודם. אפשר. אפשר.
התראה ועוד צבע. יאללה, צלם. רק פתחתי לכם את הראש עם האמצע, לא חובה. Thank you.